היי לכולם, אני תמיר, אני המנכ"ל של אדלנטה. אנחנו מתמחים בהטמעה של זנדסק ופתרונות אוטומטיים לזנדסק. מי שלא מכיר, זנדסק היא מערכת שמאפשרת לכם לנהל את כל השירות לקוחות, את האימייל, את הוואטסאפ, את הפייסבוק ואת הטלפון ועוד כל הערוצים האחרים שלקוחות פונים אליכם בהם במקום אחד, ואנחנו מתמחים בלתת פתרונות אוטומטיים לעבודה עם זנדסק, שבעצם עוזרים לכם לנהל ולפתור פניות באופן אוטומטי. מה שנעשה בסרטון הזה זה לעבור על זנדסק, בעצם לעשות דמו של המערכת, להראות איך היא עובדת. שנייה לפני שאנחנו מתחילים, ממש חשוב, תעשו סאבסקרייב בכפתור למטה ונתחיל. אז בעצם כשאנחנו נכנסים לזנדסק, הדבר הראשון שאנחנו רואים זה בעצם את הממשק נציג. הממשק נציג מורכב משני חלקים עיקריים, אחד זה החלק של התצוגות, והחלק השני זה החלק של פניות עצמן, תכף ניכנס אליהן. מעבר למערכת של הפניות שבעצם מרכזת את כל הפניות מכל הערוצים שהלקוח יכול לפנות מהן, אנחנו רואים פה וואטסאפ, טופס אינטרנטי, אימייל, יש לנו עוד כמה מוצרים. מוצר ראשון זה מוצר הגייד, שבעצם מאפשר לנהל מאמרים ומרכזי עזרה. מוצר שני זה מוצר הצ'אט, שמאפשר לנהל שיחות לייב צ'אט ומסג'ינג, התכתבויות עם לקוחות. מוצר שלישי זה מוצר הטוק, שהוא בעצם מנהל את המרכזייה. ומוצר רביעי זה מוצר האקספלור, שהוא מערכת הדוחות. שני מוצרים נוספים שאנחנו לא ניגע בהם בסרטון הזה, זה הגאדר, שמאפשר לנהל פורומים וקהילות, וסייל, שזה בעצם ה-CRM למחלקת המחירות של זנדסק. אז בעצם ברגע שאנחנו בתוך הסופורט, אנחנו רואים פה את התצוגות. תצוגות בעצם מתפקדות כמו תיקיות שנותנות לנציגים את הפניות, שמציגות לנציגים את הפניות שהם צריכים לענות להן. תצוגות יכולות להיות מסודרות לפי כל פרמטר שאתם רוצים, לדוגמה לפי תאריך הבקשה, לדוגמה לפי SLA, לדוגמה לפי הערוץ שדרכו הלקוח פנה, לדוגמה לפי עדיפות. ובעצם התצוגות מאפשרות לנציגים להבין לאיזה פנייה הם צריכים לגשת ראשונה ולהתחיל לטפל בפניות. אז בעצם אם אנחנו נכנסים לפנייה, אנחנו נראה את ממשק הנציג. הממשק, מה שהוא מכיל זה שלושה דברים עיקריים. הדבר הראשון זה החלק של השיחה בעצם, שכאן נמצאים כל האימיילים או ההודעות שהתקבלו מהלקוח, וכאן יש אפשרות להקליט בעצם ולענות לתשובה ללקוח. יש שני סוגים של תשובות שאפשר לענות בזנדסק, תשובה ציבורית שהיא בעצם נשלחת ללקוח, והערה פנימית. הערה פנימית היא בעצם תשובה שנשארת לצוות שלכם, היא מסומנת בצהוב, עוד שנייה נראה את זה, ובעצם מה שזה אומר זה שמאפשר לצוות שלכם לנהל שיחות פנימיות על גבי פנייה, בלי צורך לצאת למערכת חיצונית, וזה כמובן לא חשוף ללקוח. אז אם אנחנו שומרים, אז אנחנו באמת רואים שיש פה הערה פנימית שהיא אומרת בדיקה. הדבר השני שהממשק מכיל זה את כל הפאנל בצד ימין, שהוא בעצם כל הפרטים של הפנייה. זה יכול להיות מי מטפל בה, זה יכול להיות מאיזה תגיות יש לה, אם זה לדוגמה פניות עם מספר הזמנה, אפשר להזין את מספר ההזמנה, מה סוג הפנייה, מה העדיפות וכו' וכו'. זה המון המון פרמטרים, מוסדות פנייה שאתם יכולים להגדיר באופן עצמאי, וככה בעצם לאפשר לכם לנהל ולעקוב, ואחרי זה גם ליצור דוחות על הפניות בצורה הרבה הרבה יותר יעילה מאשר הנתונים הסטנדרטיים שזנדסק מכילה עם כל פנייה. והצד השלישי יש לו שני תתי כפתורים. כפתור אחד זה בעצם הכפתור של הפרופיל משתמש, הוא מראה את הנתונים העיקריים על המשתמש ואת כל הפניות הקודמות שלו או הפתוחות שלו. וכפתור שני זה אפליקציות. אפליקציות בעצם מאפשרות לכם להרחיב את מה שמוצג לנציגים על ידי כל מיני פלאגינים שמתחברים למערכת ויודעים, בעצם יכולים לתת לכם מידע נוסף או לבצע פעולות אחרות, לדוגמה חיבור ל-CRM, לדוגמה הצגה של לצורך העניין של הפרופיל משתמש יותר מורחב של הלקוח, וכל מיני דברים כאלו ואחרים שאפשר לעשות.
עכשיו, כשבאים לטפל בפנייה, יש לנו כמה סטטוסים, פה מוצגים ארבעה, במערכת יש סך הכל שישה. נתחיל מהסטטוס הכי ראשון לסטטוס האחרון. הסטטוס הראשוני ביותר הוא סטטוס של חדש, ככה מגיעות פניות שעדיין לא טופלו במערכת. סטטוס של פתוחה אומר שהלקוח ממתין למענה של הצוות שלכם. סטטוס בהמתנה אומר שהפנייה ממתינה ללקוח. סטטוס של מוחזקת אומר שהפנייה ממתינה לצד שלישי, לדוגמה ספק, חברת משלוחים וכו' וכו'. סטטוס פטור אומר שמבחינתכם אתם סיימתם את הטיפול בפנייה. אם לקוח מגיב לפנייה בכל אחד מהסטטוסים האלו, זה חוזר להיות בסטטוס פתוח, כי הוא בעצם מחכה עוד פעם לתשובה מכם. והסטטוס האחרון הוא בעצם סטטוס סגור, אחרי חודש הפניות עוברות לארכיון, ובעצם מסתיים הטיפול בהם. אז זה בעצם הדגישים העיקריים על הממשק של הנציג. עוד דבר חשוב שיש פה זה פקודות מקרו. פקודות מקרו זה בעצם תשובות מוכנות מראש שאתם יכולים לייצר לנציגים, ככה שהם צריכים לעשות פחות פעולות. כמו שראיתם, לחצתי פה על פקודה, זה גם הכניס טקסט וגם שינה את הסטטוס בהמתנה. עוד דבר חשוב שכדאי לדעת על זנדסק ועל הסטטוסים, זה שזה מה שמבדל את זנדסק ממערכות אחרות, שהן בעצם מערכות one touch. יש שני סוגים של מערכות בתחום של ה-customer service. יש מערכות שמאפשרות לנהל טיקטים ולנהל סטטוס ולדעת באיזה מצב נמצאת כל פנייה של לקוח, ובעצם סוג שמאפשרות לנהל את כל תהליך הפנייה מהרגע שהיא נכנסה עד הרגע שהיא נסגרת, ומערכות שהן יותר מוקדיות כאלו, שהן מאפשרות לנהל פניות שצריכות נגיעה אחת ואחרי זה עוברות למערכת אחרת. אז זנדסק היא בעצם מערכת שמאפשרת לנהל את הפניות בצורה מלאה בכל התהליך שלהן, מהרגע שהן נכנסות למערכת עד שהן נסגרות והלקוח מקבל פתרון לבעיה שלו. עוד דבר ששווה לראות בזנדסק זה בעצם התהליכים האוטומטיים, ה-workflows שאפשר לבנות כאן. בעצם זנדסק מאפשרת לכם לבנות תהליכים אוטומטיים שיכולים לבצע ממש פעולות משמעותיות על הפנייה, להזיז אותה לסטטוס מסוים, להעביר אותה למחלקה אחרת, ועוד הרבה תהליכים אוטומטיים, גם מבוססי זמן. לדוגמה, שלח הודעה ללקוח אחרי 24 שעות מהרגע שפנינו אליו והוא לא ענה, ובעצם זה מאפשר לכם לעשות פה יותר תהליכים אוטומטיים בפניות ולהזיז אותן בצורה אוטומטית, בלי שהנציגים ממש צריכים לגעת בהן או לטפל בהן כדי שהן יתקדמו בתהליך הפתרון. הדבר הבא ששווה שנראה זה מרכז העזרה של זנדסק. בעצם מה שאפשר לעשות פה זה להקים פורטל שירות עצמי. מה שהפורטל הזה מכיל זה כמה דברים. א', את כל המאמרים שלכם, מאמרי העזרה שיכולים לעזור ללקוחות לפתור את הבעיות שלהם בעצמה. ודבר שני זה את הווידג'ט הזה, את הכפתור הזה, שהוא קיים גם במרכז עזרה וגם יכול להיות מחובר לאתר שלכם, והוא בעצם מאפשר ללקוחות לחפש במאמרים שלכם בצורה חופשית ומציע להם את התשובות הטובות ביותר. אז לדוגמה, אם אני רושם פה I lost my phone, אני אקבל המלצה למאמר של איך להחזיר, איך למצוא חפץ שאיבדתי במונית, ואם זה לא עזר לי, עדיין יש אפשרות להגיד פה, לא, אני צריך עזרה, אז ישארתי למה, ואז יש לי אפשרות ליצור קשר ולהשאיר הודעה. אפשר לנתב את הפנייה לפי סוג הפנייה לתפסים שונים. לדוגמה, אם אני רושם הזמנות, אז אני יכול להיכנס ויוצגו לי פה כל מיני אפשרויות, ובעצם ברגע שזה נשלח, זה מועבר לנציגים למערכת התמיכה, זה נוצר כטיקט כאן בעצם, והשלב הבא יהיה שהנציגים יענו ללקוח והוא יקבל את התשובה באמצעות האימייל. מבחינת מערכת הטלפוניה אין יותר מדי מה להראות, זה פשוט מערכת שמאפשרת לנהל את שיחות הטלפון. אפשר, מה שחשוב לדעת זה שא' כן אפשר להגדיר פה IVR, ובעצם לנתב את השיחות למחלקות או למספרים חיצוניים לפי מה שאתם צריכים. הדבר השני שאפשר לעשות
זה להגדיר את הקבוצות שרוצים שיענו לשיחות, לדוגמה יכולות להגיע שיחות ממספר מסוים, הן יכולות להיות מנותבות לקבוצות מסוימות של נציגים, ואם מגיעות שיחות ממספר אחר, או שלוחצים בתפריט IVR על מקש אחר, אז הן יכולות להיות מנותבות למחלקות אחרות. והדבר האחרון שנשארנו לראות זה את האקספלור, שהאקספלור היא בעצם מערכת הדוחות של זנדסק. האקספלור מאפשר לכם לעשות שני דברים עיקריים. אחד, זה לראות דוחות מוכנים מראש על המדדים העיקריים של השירות אצלכם, ושתיים, זה לבנות דוחות מותאמים אישית של השירות שלכם. לדוגמה, אם הראינו בהתחלה של הסרטון שיש אפשרות להגדיר סוג של שדה פנייה כזה שיכול להיות, את זה לדוגמה, שמאפשר להגדיר נניח סוג פנייה משלוח, אז האקספלור יאפשר לכם ליצור דוח שיראה כמה פניות יש לכם לגבי משלוחים. אז זה שתי היכולות העיקריות, מבחינת מה שהדוחות יכולים להראות, אז כך שיהיה לכם איזשהו מושג, אם יכולים לראות פה נתונים כלליים, כמה פניות נוצרו, כמה פניות לא פתורות כרגע, כמה פניות נפטרו בתקופה הזאת, נניח בחודש האחרון, כמה פניות נפטרו במגע, בתשובה אחת, כמה פניות נפתחו מחדש, באיזה שעות הפניות נוצרות, מאיזה ערוצים. זה מאפשר לכם לראות גם את היעילות של הנציגים, יעילות בכללית, תוך כמה זמן עונים, תוך כמה זמן פותרים פנייה, גם את היעילות של הנציגים, יש אפשרות לראות כמה פניות כל נציג פתר, ומה הזמן לפתרון, אפשר לראות את הפניות שלא פתורות, מה יש בהן עדיין, מה חסר, כמה פניות בעצם לא פתורות, ומה הפרמטרים שלהם, מה הנתונים עליהן. אפשר לראות את הנתונים של שביעות רצון, אחד הדברים החשובים שזנדסק מאפשרת לעשות זה לשלוח סקרי שביעות רצון, וכאן אפשר לראות את כל התשובות של הלקוחות, גם בחיתוך של הנציגים וגם בחיתוך של בעצם של הזמן והסוגי לקוחות, ו-SLA, SLA זה בעצם תוך כמה זמן צריך לענות לפניות, וכאן אפשר לראות תוך כמה זמן הנציגים שלכם עונים לפניות, כמה פניות עברו את ה-SLA, כמה פניות עומדות ב-SLA וכו'. הדבר האחרון ששווה לראות פה, והוא מתקשר למה שאמרתי שאנחנו עושים בהתחלה לכל נושא האוטומציות, זה הנושא של ההרחבות. בעצם זנדסק מאפשרת לחבר את המערכת להמון המון מערכות חיצוניות, ובעצם ליצור סוג של מערכת שמתממשקת למערכות החיצוניות שלכם, אם זה נניח שופיפיי או ווקומרס או כל מערכת אחרת, אפשר ליצור פה ממשקים שיעבירו את הנתונים מהפניות למערכת שלכם וחזרה מהמערכת שלכם לתוך זנדסק. אז זה היה באופן עקרוני הדמו, מקווה שעברתי על כל הדברים החשובים, ממליץ לכם לראות את הסרטונים האחרים שלנו, יש לנו סרטון הדרכת נציג וסרטון דוחות שהם יותר מפורטים ומסבירים יותר על איך המערכת עובדת עבור הנציגים וגם על איך מערכת הדוחות עובדת, וזהו, ניפגש בסרטון הבא.